מה מכסים בעצם נותנים לממשלה, במיוחד לטראמפ? כוח. זה הכוח לתת לחברות מסוימות, לאינדיבידואלים מסוימים, לא לשלם את המכסים האלה. In a few moments I will sign a historic executive order instituting reciprocal tariffs on countries throughout the world. בשביל לשבת עם טראמפ בקבוצה, לארוחת צהריים או לארוחת ערב עולה $1 מיליון, ולארוחת ערב אחד על אחד עולה $5 מיליון. זה נשמע כמו שוחד, זה תיק 4,000. זה שוחד, זה רק שוחד חוקי. $5 מיליון בשביל כל מיני חריגות וכל מיני כאלה, זה דיל טוב, וזה נותן לו המון כוח. אתם רוצים שאני אתן לכם חריגה? כסף, ותתנהגו יפה אליי. And what you're doing is very disrespectful to the country, this country. That's back to you. וזה המהות של טראמפ, זאת אומרת, המהות של טראמפ זה לפעול כמאפיונר. לאחרונה טראמפ בשם מדיניות כלכלית כאילו קפיטליסטית הכריז על מכסים שבערך חלים על כל העולם. בשביל להבין קצת יותר גם את עניין טראמפ וגם בכלל מהו קפיטליזם אמיתי, הבאנו את ירון ברוק. שלום. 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 אז לך יש את ירון ברוק שואו, חלק ממכון איין ראנד העולמי, ובוא נדבר באמת על הצעדים של טראמפ, על העסקים הגדולים, על הממשלה, בכלל על כל מה שקורה לאחרונה. בכיף. אז נתחיל עם טראמפ. אז אתמול, שלשום, אנחנו פה יושבים, הוא העלה מכסים בעצם על כל העולם, על יבוא לתוך ארצות הברית, עכשיו הולך לעלות משמעותית יותר מבעבר, ובעצם הפך תהליך שהתחיל אחרי מלחמת העולם השנייה של הורדה של מכסים, והורדה של מגבלות על סחר בינלאומי, ויש לטראמפ גישה מרקנטליסטית, לסחר. אז מה זה מרקנטליזם? אז המרקנטליזם זה תפיסה שאומרת, אתה צריך לייצר את הכל בתוך המדינה שלך. זאת אומרת, מה שאתה, כל פעם שאתה מייבא משהו, בעצם הפסדת באיזושהי רמה. ולטראמפ יש ממש את הגישה הזאת. הגישה היא שסחר זה, יש מרוויח ומפסיד, זה לא משהו ששני הצדדים מרוויחים ממנו, צד אחד מפסיד וצד אחד מרוויח, וכשארצות הברית קונה דברים מחול, היא בעצם מפסידה, היא נותנת להם כסף. אוי. אז כל התפיסה הזאת... לפי הגישה הזאת, כל חלב שאני קונה, כל ספר שאני קונה, כל עט שאני קונה, אני מפסיד. כן, יש לי גירעון עצום עם המכולת אצלי, כן? כי אני נותן להם כסף וקונה מהם דברים, והם אף פעם לא שכרו אותי לתת הרצאה. לא באים לפודקאסטים שלי ונותנים לי פטריון או משהו כזה, כן? אז אני נותן להם כסף, ואף פעם לא נותנים לי כסף. אתה יודע מה? נגיד שהם כן היו מזמינים אותך להרצאה. מצוין, היה בכיף. אבל עדיין היה גירעון. עדיין היה גירעון, ויש לי גירעון עם כל החנויות, כן? כי עם כל מי שאני סוחר איתו, או שלהם יש גירעון איתי, זאת אומרת שמי שמביא אותי להרצאה, נגיד אוניברסיטאות או חברות, אני לא קונה את הדברים שלהם. אז כל הסחר זה בעצם סחר של גירעונות, אבל זה לא גירעונות, כי שני הצדדים מרוויחים, והרווח הוא אפשר לדבר על מי מרוויח יותר. לדעתי, כשאני קונה משהו במכולת, אני מרוויח הרבה יותר מהמכולת. המכולת, מה הרווח שלהם? כמה גרושים על כל שקל? נגיד 40%, נניח, סתם. איזה 40% במכולת? אולי 3%. כן? אולי 3%, כן? לעומת זה, אני מקבל לחם, ואני מקבל חלב, ואני מקבל קפה. מה הרווח של זה לחיים שלי? זה חיים. אתה יכול לחיות. אני יכול לחיות, בדיוק. לכן אמרתי, גם זה היה 400%. אני אומר, אני קונה אייפון $1,000. אז אפל מרוויחים 50%. באמת, הרווח שלהם 40-50% על האייפון. אבל מה אני מרוויח? אני מרוויח את היכולת לשמוע מוזיקה, כל המוזיקה שאי פעם מוקלטה בעולם, מוגשת לי על האייפון הזה, במחיר של בעצם אפס, לא עולה לי כלום, עולה לי חודשי, משהו מינימלי. אני יכול לראות סרטים, אני יכול לקרוא ספרים, אני יכול כמובן להתקשר לאינטרנט, ואני יכול לספר סיפור לפני השינה לילדים שלי, גם אם אני בצד השני של העולם, אני יכול להתקשר איתם בקלות. שוב, מה המחיר? אפס. $1,000, כן. כן, זה $1,000 פעם אחת, ואני יכול להשתמש בזה כמה שאני רוצה. אז ואפל הרוויחו, ואני הרווחתי המון, ואפל הרוויחו קצת, אבל כולם מבסוטים. וזה היופי של סחר. עכשיו, זה שפתאום עובר גבול ביני לבין אפל, כן, לא משנה את העובדה ששנינו הרווחנו. ויותר מזה,
כשמדברים על גירעונות, אמריקה ומול סין, או אמריקה מול קנדה ומקסיקו ואירופה וישראל, אבל האמת היא שאמריקה לא סוחרת עם קנדה. אין מסחר בין אמריקה לקנדה. יש אמריקאי שקונה איזה משהו שמיוצר בקנדה, ויש קנדי שמוכר לאמריקאי. זאת אומרת, סחר בסופו של דבר הוא בין אינדיבידואלים, או בין אינדיבידואלים וחברות, בין חברות, אבל ממשלות לא סחרות אחד עם השנייה. אז העמים לא סוחרים אחד עם השני? כן, אחד עם השני. אז אין פה איזה סחר בינלאומי, זה בעצם היכולת של אינדיבידואלים לסחור עם אנשים במדינות אחרות. אין דבר יותר יפה מזה, אין דבר יותר מדהים ומעלה את רמת החיים של כולנו, ובעצם זה תהליך, כל העניין של סחר בינלאומי, אני בדיוק קורא על זה עכשיו, זה משהו שכבר אנחנו עושים אלפי שנים, כן? אלפי שנים אנחנו סוחרים עם אנשים שגרים מאוד רחוק מאיתנו, שיש להם יכולות שלנו אין, שיש להם מוצרים שלנו אין, והם רוצים את מה שלנו יש, ואנחנו רוצים את מה שלהם יש, ויש סחר, וזה דבר יפה. אבל בוא נחזור באמת לתמונה, אתה יודע, יותר אקטואלית, יותר זה. אם ישראלי סוחר, כשאני נגיד קונה, לא יודע, את הטלוויזיה הזאת, כן. נגיד שהיא מיוצרת בסין, כן. אז אני בעצם סוחר לא עם ממשלת סין, כן. אלא עם החברה שמייצרת את זה, שהיא בעצם בן אדם פרטי ככל הנראה, אבל איך זה קשור למכסים האלה שטראמפ הטיל? אז עכשיו, כשאתה קונה את הטלוויזיה הזאת, הממשלה תבוא באמצע, ותיקח 25%. זאת אומרת שהטלוויזיה הזאת עכשיו הולכת להיות 25% יותר יקרה, ואתה תשלם את ההפרש הזה. עכשיו יכול להיות שהחברה הסינית הזאת קצת תנמיך את המחירים בשביל להתחרות, אבל היא לא יכולה לקחת הפסד של 25%, כי הרווח על טלוויזיה הוא שוב גרושים, כי יש המון תחרות בטלוויזיות. אז אתה תשלם מחיר יותר גבוה, ובעצם אתה משלם מחיר יותר גבוה, כי אתה משלם מיסים לממשלה, בשביל הזכות לקנות את הטלוויזיה הזאת. טראמפ אבל יודע את הדברים האלה. ודאי שהוא יודע את הדברים האלה, אבל טראמפ יש לו הוא לפחות אומר שלדעתו, הסינים משלמים איכשהו את המחיר הזה, ובסופו של דבר המטרה שלו היא, שהטלוויזיה לא תעלה כל כך הרבה, שלא שווה לי לייבא את הטלוויזיה הזאת מסין, אני אתחיל לבנות אותה בישראל. אז נבנה פה מפעל לטלוויזיות בישראל, יש לנו המון... אבל זה ממש לא נועד לבוא ולהרוויח כסף לממשלה, אלא להעביר את המשרות לאמריקה. לא ברור. כן, אז טראמפ מדבר על 3 סיבות למיסים, שכל אחד סותרת את השנייה. הראשון זה לעלות מיסים על יבוא, ייכנס כסף לממשלה, והוא יוריד את מס ההכנסה. יוריד את מס ההכנסה, יעלה את המכסים, וזה יחסה. הוא מדבר על זה שבמאה ה-19, ארצות הברית לא היה מס הכנסה. נכון, היה 0. היה 0, וכל ההכנסה של הממשלה היה הרוב, כמעט כל ההכנסות היו ממכסים. רק שהוא שכח להגיד שההכנסות של הממשלה מה-GDP, מהתל"ג, היו 3% ולא 50% כמו היום. היום הפדרלי זה לא 50%, הפדרלי זה 22%. לא, פדרלי, פלוס מקומי, פלוס... כן, אז היום זה מעל 40%, ההוצאות הממשלתיות, אם אתה מסכם את כולם, וגם ברמה הפדרלית, שהוא אחראי עליה, זה 22%. אז עשו חשבון, אם אתה לוקח את כל המכסים, את כל היבוא, ואתה שם עליה מכס, כמה מכס אתה צריך לשים בשביל לבטל את מס ההכנסה. אי אפשר לשאול את השאלה הזאת אבל. כן, אני יודע, אבל בוא ניקח עולם סטטי. אבל רגע, בוא נסביר רגע, שנגיד עכשיו מייבאים בשנה 100 ספרים, וכל ספר עולה 100 שקלים, אז יש לנו בעצם 10,000 שקל הכנסות מספרים, ואני מטיל מכס של 100%, אז הממשלה אמורה לקבל עוד 10,000 שקל. אבל מה קורה למחירות הספרים? יורדות. אנשים לא קונים ספרים. אז צריך לעשות 150%, אז המכס צריך להיות 150%, ואם זה 150%, המחירות ירדו לקרוב ל-0, אז בעצם אין דרך להביא 22% של GDP ממכסים. אז זה פנטזיה, זה אחד, זה אלמנט אחד, כן? תלוי בזה שנמשיך לייבוא, לא חשוב מה המחיר, נמשיך לייבוא
אותה כמות, שזה סותר את חוקי הכלכלה. אבל supply and demand. כמו שהם יטילו מס הכנסה של 100%, אנחנו לא נעבוד. הכנסות המדינה ממיסים יהיו 0. זה עקומת לעופר. בדיוק. עכשיו, אז הסיבה השנייה שאומר, זה התירוץ הראשון. התירוץ השני, זה איך קוראים לזה? כן, המחירים יעלו, אז אנשים יפסיקו לקנות את היבוא, תשים לב שזה סותר את התירוץ הראשון, המחירים יעלו, אנשים יפסיקו לקנות את הדברים, אבל עדיין ירצו את הדברים האלה, אז יצטרכו לייצר אותם בתוך ארצות הברית. אז יביאו את כל המפעלים, יביאו חזרה לתוך ארצות הברית, וייצרו אותם שם. עכשיו שוב, יש פה, הם לא חושבים על העובדה שהם מביאים את המפעלים לתוך ארצות הברית, המחירים גם יעלו, כי הרבה יותר יקר לייצר בארצות הברית מאשר בווייטנאם או בקוריאה או במקומות אחרים, והמיסים כמובן לא יוכלו לעלות, כי לא תהיה הכנסה מהמיסים, כן? אז לא ייפטרו ממס הכנסה. לא יהיה הכנסה מהמכסים. מהמכסים. לא יהיה הכנסה מהמכסים. אז הסיבה הראשונה זה מכסים שיבטלו את מס הכנסה, הסיבה השנייה זה יביאו את המפעלים וזה סותר, והסיבה השלישית שהייתה לי לפני רגע ונעלמה לי מהראש, נעלמה מהראש. נעלמה מהראש. אבל בכל מקרה, אין היגיון בעניין הזה. זאת אומרת, כל העניין הזה הוא לא הגיוני לחלוטין. ואם אתה קצת ציני, אז הייתי אומר שהדבר, מה מכסים בעצם נותנים לממשלה, במיוחד לטראמפיסט, לטראמפ, כוח. ואיזה כוח? זה הכוח לתת לחברות מסוימות, לאינדיבידואלים מסוימים, לא לשלם את המכסים האלה. זאת אומרת, כל מיני אקזמפציות, כל מיני חריגים, חריגות. אישור מיוחד. כן, היום בשביל לשבת עם טראמפ בקבוצה, לארוחת צהריים או לארוחת ערב עולה $1 מיליון, ולארוחת ערב 1 על 1 עולה $5 מיליון. $5 מיליון בשביל כל מיני חריגות וכל מיני כאלה, זה לא, זה דיל טוב בשביל טראמפ. זה כסף אמיתי בשביל זה. אם אתה מתחיל לחשוב על כמה אנשי עסקים רוצים לעשות את זה, מדובר פה בכסף רציני, וזה נותן לו המון כוח, על כאילו אנשי עסקים, אתם רוצים שאני אתן לכם חריגה, כסף, ותתנהגו יפה אליי. כאילו תנשקו את הטבעת, וזה המהות של טראמפ. זאת אומרת, המהות של טראמפ זה לפעול כמאפיונר, כן? לתת הטבות לאנשים מסוימים, כאילו לרדת על אנשים אחרים ולהשתמש בכל מיני מנגנונים ממשלתיים בשביל להגביל את החופש של אנשים מסוימים ולסחור בדברים האלה, לסחור בכוח, במקום מה שמזהה סחר אמיתי, שזה העובדה שהוא וולונטרי. זאת אומרת, הדרך בשוק חופשי, הדרך להרוויח זה לגרום לציבור להנאה כל כך גדולה כמו שאפל גורמים לך. וואו, הם עושים מוצר כל כך טוב, אתה אומר אני מוכן לשלם את $1,000. ולא רק זה, אלא שאפל וחברות כאלה הם גם מייצרות מוצרים שאני בחיים לא ידעתי שאני רוצה. ואז הם מלמדים אותי שכן, שיש בזה ערך אדיר, ובעצם אני רוצה את זה. לפני האייפון לא ידעתי שאני רוצה אייפון. אבל כשהביאו את האייפון והסבירו לי מהו, וואו, רציתי את האייפון. כן, אבל בואו באמת נחזור ליסודות של מרקנטליזם, או אולי בעצם נסגור את הקצוות אצל טראמפ. טראמפ מטיל מכסים ביחס ישיר לגירעון המסחרי. כן. זאת אומרת, אם ארצות הברית מוכרת יותר נגיד לישראל מאשר היא קונה מישראל, אז על ישראל לא יהיה מכסים. אבל אם ארצות הברית קונה מישראל פחות ממה שהיא מוכרת לישראל, היא קונה יותר, אז זה גירעון מסחרי. כן. מה היסוד של הדבר הזה? פעם שמעתי מעומר מואב את ההבחנה הזאת על מרקנטליזם. מה יותר טוב, לעבוד או לקנות? זאת אומרת, מה יותר חשוב? כאילו. כן, בסופו של דבר מה שיותר חשוב זה לעבוד, אבל העבודה, למה אנחנו עובדים? בשביל לקנות. אם אתה רק עובד, תגיד אתה רק מרצה. אם אתה רק עובד, אז מה הטעם? זאת אומרת, איפה אתה חי? וממה אתה חי? אז העבודה, המטרה של העבודה, קודם כל זה הנאה והכיף של לעבוד, כן? אבל מעבר לזה, אתה צריך לקבל פיצוי בשביל לקנות. והעובדה שאתה יכול לקנות, זה סימן שעבדת. זאת אומרת, זה שארצות הברית יכולה להחזיק גירעון עצום מול שאר העולם,
זה בגלל שהיא מייצרת משהו, אולי מה שהיא מייצרת זה לא משהו מוחשי כמו אייפון. זה דולרים. ברמה שזה דולרים, אבל זה גם שירותים, זה גם דברים שאנשים לא חושבים, כי תראה, למשל האייפון, איפה הוא מיוצר? סין, נכון? אבל אין לזה ממש משמעות לאיפה הוא מיוצר. האייפון, המרכיבים של האייפון באים מ50 מדינות שונות. כן? 50 מדינות שונות, והאסמבלי, כאילו החיבור של כל הדברים האלה לאייפון עצמו, נעשה בעיקר בסין. אבל איפה הערך הכי גבוה? יש לך $1,000, ההרכבה של המרכיבים שווה $1, כל הרכיבים, אולי זה עוד $10, אז מאיפה בא הערך? מה בעצם החלק הבעל הערך הכי גבוה באייפון? החלק הכי גבוה, הערך הכי גבוה שם, זה התכנון, זה הרעיון, זה כאילו נגיד בווייז, איפה הערך? בתכנות. בתכנות. ואיפה התכנות בא, ואיפה התכנון של הצ'יפס, והתכנון של המרכיבים, והתכנון של איך לעבוד, והבחירה של הקונטרקטורס, של אלה שיביאו את כל המרכיבים. כל התכנון הזה נעשה בארצות הברית, הוא נעשה באפל. אז כאילו הערך הכי גבוה מיוצר בארצות הברית, למרות קשה לשים את האצבע על זה, זאת אומרת, זה לא איזשהו מרכיב מסוים, זה לא המסך, זה לא הצ'יפ, זה האינטגרציה של הכל, וזה אפל עושים, וזה מה שמחזיק את ארצות הברית. למשל, TSMC מייצרת את הצ'יפים הכי מורכבים בעולם בטיואן. כן. אבל מי מתכנן את הצ'יפים האלה? מי כאילו, של מי הרעיון של איך לעשות את הצ'יפ? זה NVIDIA, אפל, חברות כאלה, זאת אומרת, כל הדיזיין של הצ'יפים נעשה בארצות הברית. הייצור בטיואן. אז איפה הערך היותר גבוה, הדיזיין או הייצור? בסופו של דבר, הדיזיין, כי זה השימוש בשכל האנושי, שהוא דבר יותר נדיר. אז ארצות הברית טובה בדברים מסוימים. פה זה בדיזיין. יש לה יתרון יחסי בעצם. כן, היתרון היחסי שלה הוא בדיזיין. ניתן רגע דוגמה ממקום נגיד שאתה גר בו, מפורטו ריקו. פורטו ריקו אני מניח, שוב לא בדקתי את זה מראש, אבל אני כנראה צודק, מגדלים אננסים, מגדלים בננות, מגדלים כל מיני פירות טרופים, כי זאת מדינה טרופית. מכל מיני סיבות, לא. אבל למה לא? למה לא? כי הממשלה מתערבת והרסה את החקלאות בפורטו ריקו. אוקיי, אז ג'מייקה, אז קולומביה. אבל האמת היא שמה פורטו ריקו מייצרת? פורטו ריקו במיוחד מייצרת תיירות. מקום יפה, והמקום מחופים נהדרים. ולא משקיעים בתיירות המון, יש להם פשוט טבע, כן, טוב. טבע וגם עיר עתיקה כזאת יפה, ספרדית, זה העיר בעצם הראשונה שבצד הזה של האוקיינוס. לא, אני רק אומר, לפורטו ריקו, אנשים מגיעים לפורטו ריקו, כי פשוט היא שם. כן, וזה נחמד וזה יפה ונעים, ואז היתרון היחסי של פורטו ריקו, זה התיירות, כי החופים והעיר וכל הדברים האלה, אי אפשר לייצר במקום אחר. אז אנשים מגיעים לשם. האקלים, המים התכלת, נכון, מים כאלה טורקיז תכלת. כן, בצד הקריבי, יש לנו גם צד של האוקיינוס, שקרא צד הקריבי, כל הדברים האלה מאוד יפים. מה, הוא כחול הצד של האוקיינוס? של האוקיינוס הוא יותר כחול, כן, הוא פחות, הוא גם יותר סוער, כן. יש סרפינג רציני בפורטו ריקו. בקיצור, הדברים שיש בפורטו ריקו, אין במקום אחר. הם פשוט חינם. כן. כאילו, אם ישראל תרצה שיהיה לה תיירות של טרופי כמו פורטו ריקו, לא יכולה. לא יכולה, אבל גם אם היא תשקיע מיליארדים, זה יהיה חיקוי עלוב וזה יעלה המון כסף. אז זה לא יהיה רווח. או נגיד קולומביה. היא פשוט מגדלת בננות, שותלת שתילים, היא לא צריכה חממות, היא לא צריכה כלום, זה פשוט האקלים אידיאלי לבננות. כן, ובבוסטון, בארצות הברית, אי אפשר לגדל בננות, אי אפשר. או אפשר בגרינהאוסס כזה, בחממות. כן, מאוד מאוד יקר, מאוד מסובך, ואף אחד לא ניסה אף פעם לגדל בננות בבוסטון. יורד שלג וזה יקר. אז מה עושים? אז אלה בבוסטון מייצרים את מה שהם טובים בלייצר. נגיד שבבים, כאילו, או ביוטק, או לא משנה מה. והם מוכרים את מה שהם מייצרים לקולומביה, ובתמורה מקבלים בננות. ומי מפסיד? יש לדויד פרידמן, הבן של מילטון פרידמן, משל מאוד יפה על הונדות. אתה מכיר את המשל? לא. אז הוא אומר ככה, יש שתי דרכים לייצר הונדות. דרך אחת זה לייצר תירס בארקנסו, ולשלוח אותו
באונייה, ובאמצע האוקיינוס מתבצעת החלפה של שתי אוניות עומדות back to back, ומחליפות בננות, תירס בשביל הונדות. בשביל הונדות, כן. דרך שנייה, הוא אומר לייצר את ההונדות בארצות הברית, במפעלים בארצות הברית, הוא אומר ואז מה? ואז לא נייצר תירס. או נייצר פחות תירס. זאת אומרת, יש פה טרייד אוף, כי במצב שבו אתה חושב, בוא נביא עוד מפעלים לארצות הברית, והנה יש כך וכך מובטלים, וזה, לא. תמיד יהיו לך מובטלים, והאמת היא שיש קשר הפוך בין האבטלה לבין היבוא. אני יכול להראות גרף, האמת היא מי שהראה לי את הגרף הזה, זה גם פרופסור עומר מואב, שרואים שככל שהיבוא בישראל עולה, כן. ככה האבטלה יורדת. כן. מה שטראמפ רוצה לעשות יגדיל את האבטלה. אין ספק בכלל, ודרך אגב, כל הדולרים שארצות הברית שולחת לכל מדינות העולם, בזה שהיא מייבאת, מה הדולרים האלה עושים? לאן הם הולכים? בסופו של דבר הם חוזרים לארצות הברית, בתור מה? בתור השקעות. תסביר את זה. אז אם אני סעודי, מכרתי נפט לאמריקה, ויש לי עכשיו דולרים, מה אני עושה איתם? אני יכול להשתמש בדולרים האלה, אולי לקנות משהו מאירופאים, כן? אבל אז לאירופאים יש דולרים. מה הם עושים איתם? בסופו של דבר, הדולרים האלה או משתמשים מהם לקנות מוצרים מארצות הברית, לייבא לתוך אירופה, לתוך סעודיה, דברים מארצות הברית, אבל הם לא מייבאים הרבה, כן? יש גירעון, זאת אומרת, יותר דולרים יוצאים משמוצרים, אז הדולרים האלה חוזרים לארצות הברית בתור השקעה. הרבה מהכסף הזה מושקע באגרות חוב אמריקאיות, זאת אומרת, מממנים את הגירעון הציבורי בארצות הברית, אבל הרבה מהכסף הזה מושקע במניות, הרבה מהכסף הזה מושקע בנדלן, הרבה מהכסף הזה גם מושקע בסטארט-אפים, בחברות, בסיליקון ואלי, אז הכסף הזה עכשיו מושקע בארצות הברית, אז זה לא שלא איבדו שום דבר, זאת אומרת, טראמפ יש לו מן הגיסה הזאת, שלחנו כסף לקנדה, אבל הכסף לא נשאר בקנדה, בקנדה משתמשים בדולרים קנדים, לא בדולרים אמריקאים, אז הכסף הזה חוזר ומושקע במפעלים, בתוצרת אמריקאית. עכשיו, גם עומר מואב יש עוד אנלוגיה מאוד יפה, שבעצם בא ואומרת, מה מרקנטליזם בא ואומר? הוא שואל מה זה עושר, עושר בעין. והוא אומר, עושר זה כמות הזהב שיש לי במחסנים. עכשיו, מרקנטליזם זו הייתה בעצם שיטת המחשבה הכלכלית עד 1776, עד אדם סמית, עושר העמים. ובעצם היא אמרה, אנחנו צריכים הרבה זהב במחסנים, כמו שהיה לאחשוורוש, או לקרל הגדול, או לכל המלכים באירופה. ואז, אם הם באמת מבזבזים את הזהב, הם מקבלים מוצרים, וזה לא טוב, עושר זה זהב. עושר זה זהב, כן. זה ערימות. כן. עכשיו, אם אתה אומר עושר זה זהב, אז בעצם כל יצוא שאתה עושה זה בעצם לקבל זהב בתמורה למוצרים, וכל יבוא זה לשלם זהב בתמורה למוצרים. אז הפסדת זהב. עכשיו היום זה לא נכון משתי סיבות. דבר ראשון, כי זה מעולם לא נכון, נסביר עוד רגע למה. דבר שני, כי אין לנו זהב במחסנים, יש לנו ניירות, יש לנו ספרות דיגיטליות של זה. אז אומר משהו ממש מגניב, הוא אומר ככה, בעצם היום אפשר להגיד שיצוא זה טוב ויבוא זה רע, ואפשר להגיד ההפך. בוא נגיד רגע זה. למה יבוא זה מדהים? יבוא. גירעון מסחרי זה טוב, הוא אומר, אתה נותן ניירות. כן, נייר, שלא שווה כלום. אתה נותן ספרות דיגיטליות, כן. ומה אתה מקבל? ספרים, מצלמות, מיקרופונים, בננות. זה נהדר. זה נהדר. אמריקה פשוט... אני כל הזמן מסביר את זה, שאתה שולח לסינים או למישהו חתכות נייר, או דיג'יטס, יותר טוב דיג'יטס, חסרי משמעות, ואתה מקבל בתמורה בזה דברים שאתה משתמש בהם, דברים שמעלים לך את רמת החיים, עושר אמיתי, כן? עכשיו, זה גם פסול, כי הדיג'יט האלה כן שווים משהו, והם חוזרים באיזשהו צורה, כי בסופו של דבר אנשים לא צוברים דיג'יטס, לא צוברים כסף בשביל כסף, בדיוק כמו שאין משמעות לזהב, זאת אומרת, מה נותן לך זהב במרתף? או בחור בגינה, כלום. אולי ביטחון פעם, אבל המטרה של הזהב היא רק להשתמש בו בשביל לקנות דברים. המטרה של כסף זה בשביל להשתמש בו, בשביל לקנות דברים, כי הדברים זה מה שמעלים לך את רמת החיים, לא הכסף. כסף זה סתם, זה מין... זה סתם, זה משהו שאתה משתמש בו בשביל לקנות או בשביל להשקיע.
זאת אומרת, בשביל לפתוח עסק, בשביל להשקיע בעסק של חבר, בשביל להשקיע לעסק של מישהו אחר, שיביא לך עוד כסף, בשביל שתוכל לעשות איתו מה. תשקיע עוד, אבל בסופו של דבר, הערך שמגיע לך זה מההנאה של ההשקעה, אבל יותר חשוב, זה לקנות את הדברים שאתה צריך לחיות מהם, ואם אתה ביליונר, אז זה בשביל לקנות את הדברים שממש נותנים לך השראה, כמו, לא יודע, לבנות חברה שבונה חלליות, שיקחו את האדם למאדים יום אחד. אבל לכסף כשלעצמו אין משמעות, זה היכולת שלך להשתמש בו בשביל ללכת למאדים. ככה כסף מקבל משמעות. זהו, עכשיו ייצוא כמובן, זה טוב כמו לעבוד, כמו שאני ואתה עובדים, אז זה נהדר, אבל הוא יכול להגיד, ייצוא זה רע. כאילו, הרי טראמפ רוצה ייצוא, הוא לא רוצה יבוא. כן. למה ייצוא זה רע? אתה שולח להם דברים ממשיים. דברים טובים. ואתה מקבל חתכות נייר, אתה מקבל דיגיטליים. זה נורא. כן. עכשיו בנק ישראל מדפיס שטרות, ואתה מקבל, ואתה נותן להם את המוצרים האמריקאים הכי טובים, made in USA. אבל תראה גם שכל השיחה הזאת, וכל הצורה שבה אנחנו מתייחסים לרעיונות כלכליים, יש בזה משמעות קולקטיביסטית ממש בתוכו. מה זה? אתה שולח דברים אמריקאים ואתה מקבל, כאילו, אין דברים אמריקאים, יש דברים שאתה מייצר, יש דברים שאני מייצר, יש דברים שאפל מייצרים, יש דברים כאלה. ושוב, סחר הוא בסופו של דבר בין אינדיבידואלים. אפילו בתוך חברה, אנחנו מדברים על אפל, אז בעצם זה לא אפל, זה מהנדסים מסוימים, וזה המנהלים, והם סוחרים ביניהם. איך סוחרים? משכורת זה צורה של סחר. אתה מקבל משכורת בשביל מה שאתה מייצר, אתה לא מקבל משכורת בשביל זה שאתה חי. אתה מקבל, כל ההתנהלות האנושית ברמה הכלכלית, היא התנהלות של ייצור וסחר. זאת אומרת, כל העניין של כלכלה, זה בעצם סחר וייצור, וסחר וייצור זה משהו שאינדיבידואלים עושים. מדינות לא עושות את זה. אין קולקטיבים שעושים את זה. הכל זה אינדיבידואלים וחוזים בין אינדיבידואלים לגבי איך החלוקה של העבודה ואיך החלוקה של הכסף. כן, האמת היא שכשמדינות כן מנסות לעשות את זה, זה נהיה ממש גרוע. נגיד, הייתה מכונית מאוד גרועה של ברית המועצות הסובייטית, אני לא זוכר. כן, בכלל מזרח אירופה. הדאצ'ה? לא הדאצ'ה. הדאצ'ה זה היה רוסי, והסקודה הייתה יוגוסלבית, אם אני זוכר נכון. אבל הסקודה הייתה מצ'כוסלובקיה, אבל היא הייתה ממש טובה דווקא. לא, היא הייתה גרועה אז ועכשיו היא טובה. זאת אומרת, בזמן הקומוניסטים היא הייתה ממש גרועה, וכשנפל להכיר והביאו כאילו עקרונות קפיטליסטים לבנייה של הסקודה, היום אפשר לראות אותה באירופה, אפשר לראות אותה בישראל. ואם אתה רואה אותה, זה אומר שבעצם אם אנשים בוחרים לייבא אותה, זאת אומרת שזאת המכונית הכי טובה בעולם באותו כסף. בשביל הבן אדם הזה. כן, בשביל הבן אדם הזה. מישהו החליט. כי יש גם ערכים אסתטיים, יש גם ערכים שאיך היא נוסעת, ואיך אתה מרגיש בתוכה. אז לבן אדם הזה, זה המכונית הכי טובה במחיר הזה. וזה שוב הקטע של סחר הוא בין אנשים, הוא בין אינדיבידואלים, הוא לא בין ארצות. ומאוד מעניין שבישראל למשל, לא מייצרים מכוניות. זה ממש בושה וחרפה. נכון, יש לנו גירעון מסחרי, יש גירעון מוחלט במכוניות. אנחנו צריכים להשתפר. צריך להשתפר פה. אבל האמת היא שכן מייצרים מכוניות, באיזשהו מובן. אצלנו, בגלל שהמיסים על מכוניות כל כך גבוהים, אז אנחנו בעצם, המוסכים בארץ, יש הרבה יותר מוסכים ממה שאמורים להיות. כן. כי אם היה מיסים יותר נמוכים על מכוניות, זה בעצם סוג של מכס. זה פשוט מכס על דבר שנקרא מכונית. לא משנה מאיפה הוא בא בעולם, זה משהו כמו 70% מס, ואם לא היה מכס והיינו יכולים לקנות מכונית בישראל ב-20,000 שקל, מכונית חדשה, או 30,000 שקל. אתה יוצר המון אבטלה, כי כל המוסכים היו נזכרים. נכון. כן, ואז האנשים האלה עושים משהו יותר פרודוקטיבי. שיש לו יתרון יחסי בו. שיש לו יתרון יחסי הרבה יותר גבוה. וכן, זה הכל מלאכותי, בגלל המיסים הממשלתיים, שהם יוצרים את העיוות הכלכלי הזה, שהרבה יותר מדי אנשים מתעסקים עם לתקן מכוניות, במקום ליצור משהו חדש. וגם דרך אגב יש מכסים, יש מיסים גם על חלפי רכב, גם על פנס של הרכב, אלא זה הכל מחיר מוגזם, כדי שלא תתחיל להרכיב רכב מחתיכות קטנות. כן. זה הכל. אבל זה עיוות על עיוות על עיוות על עיוות, כן? כל עיוות יוצר את העיוותים שלו, ואז צריך לפצות. כן. עכשיו, למשל טראמפ עכשיו מדבר על זה, שעכשיו הסינים הולכים לשים מכסים על חקלאות אמריקאית,
אז טראמפ הולך לתת סובסידיה לחקלאים, לפצות אותם על זה, שהוא שם מכסים שהסינים מגיבים עליהם, וזה יוצר, הסובסידיות האלה יוצר עוד עיוותים. אין לזה סוף, כן? ברגע שאתה מתחיל בתהליך הזה, יש רבדים שלמים של עיוותים אחד על השנייה. במקום שהכל יסדר את עצמו באופן ככה שוק עובד. נגיד אם ניקח ארגז של אבנים, ויש שם בלגן, יש שם גם חול, ויש שם גם חצץ יותר קטן וגם אבנים יותר גדולות, אם ננער, אז הכל יסתדר כמו האבנים הגדולות למעלה, החצץ באמצע, ואז אם פשוט ננער את זה במשך נגיד 10 דקות, זה יהיה הפרדה מוחלטת, לא תישאר שום אבן גדולה למטה. זה שוק חופשי. הדברים פשוט מסדרים את עצמם, יוצרים שיווי משקל. אבל ברגע שאתה אומר, לא, אני רוצה את האבן הקטנה הזאת, צריך למשוך אותה עם איזה חוט, ואז החוט, רגע, הוא לא אבן, אז יש לנו פה בעיה. כן, לא, זה רק יוצר בעיות, והקטע הוא שהשוק החופשי מסתדר, והשוק החופשי מסתדר לא באיזה צורה מיסטית, או אפילו על בסיס איזה חוקים מטאפיזיים של הטבע. הוא מסתדר בגלל מהות הבן אדם, זאת אומרת, הוא מסתדר בגלל האינטרסים האישיים של כל הבני אדם, ואדם סמית קרא לזה, זה עצוב שהוא קרא לזה. יד נעלמה. כן, יד נעלמה. לא, אבל היא לא ממש נעלמה, כן? כי הוא עשה מזה קצת, אנחנו לא מבינים את זה, היא נעלמה. אבל לא, אנחנו מבינים את זה, והי קרא לזה spontaneous order. אבל אף אחד, זה לא ספונטניוס, וזה לא נעלמה, זה מה שקורה כשאנשים מכווננים על לקדם את האינטרסים האישיים שלהם, בתוך rule of law, בחברה שבה מעריכים את זכויות האזרח, ומה שקורה זה שאנשים, בצורה שבה הם מקדמים את האינטרסים שלהם, בעצם בגלל העניין הזה שסחר הוא ווין ווין, שני הצדדים מרוויחים, אז זה יוצר מצב שכולם מרוויחים, כל מי שמוכן לעבוד, לייצר ולסחור, החיים שלו נהיו יותר טובים. אז כאילו זה מה שמזיז את האבנים למעלה. כן, זה העניין של ההטבה שנובעת מסחר. ובשביל לסחור, אתה חייב שיהיה לך מה לסחור, ומה לסחור זה היצרנות שלך. בוא נמשיך לדבר על משהו שהתחלת מקודם, על העסקים הגדולים והממשלה. $5 מיליון לארוחת ערב פרטית עם טראמפ, זה נשמע כמו שוחד, זה תיק 4,000. זה שוחד, אין ספק שזה שוחד, כן? זה רק שוחד חוקי, אבל זה שוחד. אבל בוא ננסה להבין, כאילו, מה האלטרנטיבה שאתה מציע? כאילו, בסוף, הסוציאליסטים באים ואומרים לנו, אתם, הקפיטליסטים, אתם בעד העסקים הגדולים. כן. ואתה אומר, לא, טראמפ הוא בעד העסקים הגדולים. כן. אז אני אומר שהיום אין לנו קפיטליזם. זאת אומרת, היום יש כל הכלכלות בעולם, כמעט כל הכלכלות בעולם, חוץ מאולי צפון קוריאה, הן כלכלות מעורבות. זאת אומרת, יש אלמנטים קפיטליסטיים, זאת אומרת שיש אלמנטים של חופש, אלמנטים של private property, ואלמנטים ממשלתיים, המון רגולציות, המון מיסים, המון שוחד. שוחד אולי שנראה חוקי, כמו אחת הערב עם טראמפ, אבל המון התערבות ממשלתית באיך השוק החופשי, או לא כל כך חופשי, מתפקד. אז יש פה שתי אלמנט האלה, עיינן קרא לזה mixed economy, כן? כלכלה מעורבת, וכל המדינות בעולם מעורבות. וכתוצאה מזה, יש אינטרס לאנשי עסקים, ולעובדים, ולכולם בעצם, לכל מי שמשתתף בכלכלה החופשית, יש לו, בגלל שהוא מושפע מהממשלה, יש לו אינטרס לבוא לממשלה ולנסות להשפיע עליה. לנסות לקבל הטבות, סובסידיות, הורדה במיסים, כל מיני הטבות, כי זה מה שהממשלה עושה. אז מה שקורה זה שהתנועה היא כל הזמן שהממשלה תגדל. כי השוק החופשי בעצם כל הזמן מעודד את הממשלה לגדול, זאת אומרת להשפיע יותר לטובתו, לטובת חברות מסוימות, על חשבון אחרות. וחברות גדולות, אחד האינטרסים שיש להם, זה להשפיע על הממשלה בשביל לשמור על האינטרסים של החברות האלה, או האינטרסים לפחות הטווח קצר שלהם, לשמור עליהם כגדולות. ואיך עושים את זה? יוצרים כל מיני מחסומים על תחרות.
כל מיני מיסים מיוחדים, כל מיני קושי על לסחור אנשים טובים ומוכשרים, וככה יוצרים חברות יותר ויותר ויותר גדולות, לא בגלל שהן הכי טובות בשוק, אלא בגלל שהן מקבלות הגנה מתחרות מהממשלה. איך זה קורה בעצם? כי איך בעצם הממשלה יוצרת את המונופולים? תראה, בצורה היסודית, המונופולים האורגינליים, זה פשוט הממשלה אמרה, אתה מקבל מונופול על סחר עם הודו. מה זה אומר? אם מישהו מנסה להתחרות איתך בסחר עם הודו, אנחנו פשוט נשים אותם בכלא. זאת אומרת, אין דבר כזה, אין מתחרים. זה לא חוקי להתחרות בך. אז זה היה מונופול, איך אומרים, אונסט, כן? זה כאילו גלוי. גלוי. אמרו, יש לך מונופול. עכשיו, איך זה עובד ברמה היותר מודרנית? אז נגיד יש לך חברה, או יש לך בנק, או יש לך איזושהי חברה, והממשלה אומרת, אוקיי, בשביל להחזיק את החברה הזאת, הנה הרגולציות, והרגולציות האלה יש הרבה, והן מסובכות, והן מורכבות, והן עולות המון כסף, אז אתה בתור חברה כבר גדולה, אוקיי, אני פשוט מתמחר את זה, שם את זה כחלק מהמחיר של המוצרים שאני מוכר, אבל אם אני חברה חדשה, ורוצה להתחרות בך, ואני צריך את כל הרגולציות האלה, אז אין שום דרך שיהיה לי מספיק כסף בשביל לעשות כל הרגולציה ולבנות חברה שמתחרה עם החברה הגדולה. אני אתן רגע דוגמה ישראלית. אני אי פעם הייתי עורך דין של איזשהו עסק קטן שהוא נותן אוכל לסעודות שבת לכל מיני משפחות. וזה העסק בעצם, משפחות מארחות כל מיני תיירים מחול, הוא מביא את האוכל לעסק הזה, והוא גם מביא את התיירים, והוא מתמחר את זה, כאילו זה מין עסק תיירות של חוויה ישראלית אותנטית לאכול את המשפחה, אבל המשפחות לא יכולות לבשל כל כך הרבה, אז הוא הביא להם את האוכל. עכשיו, שאלנו את עצמנו, האם המקום הזה, העסק הזה שהוא עסק קטן, הוא פועל פעם בשבוע, והוא נותן אוכל לכמה משפחות ותיירים, האם הוא קייטרינג? עכשיו, ברור שהוא קייטרינג. עכשיו, להיות קייטרינג מבחינה ממשלתית, מבחינה רגולטורית, זה בעיה מאוד גדולה, כי צריך מפעל, צריך מקלחות לעובדים. שזה בסך הכל על המטבח קטן, הם לא יכולים. צריך לתכנן את המטבח ולשלוח את זה למשרד הבריאות ולאשר וזה. עכשיו, הם בעצם היו חייבים לקנות אוכל מקייטרינג אחר, כאילו על פי הזמנה, שלא יהיה להם מטבח משלהם עם מה שהם בדיוק רוצים, ואז רק הם שולחים את זה. אבל גם לגבי המשלוח. גם המשלוח צריך להיות במסעיות מסוימות, עם איזה אישור של קירור, של חימום, של והיה צריך ללמוד את כל זה. עכשיו, אני עורך דין, אז שילמו לי הרבה כסף כדי שאני אלמד את כל התחום, ואני אתן להם הנחיות. עכשיו, אם לא היה רגולציה, הם היו שואלים מישהו שבתחום המזון, אומרים לו, תגיד, איך מובילים אוכל שיהיה בטוח, שיהיה בריאותי, שיהיה זה? הוא אומר להם, מובילים כך, מובילים אחרת. אם היו גורמים בקלקול קיבה, אז היו משלמים על זה. תובעים אותם, אם האוכל היה קצת חמוץ או משהו כזה. אבל אפילו זה שאתה עורך דין, כן? זה גם מונופול. נכון. כי אני לא יכול להיות עורך דין, אלא אם כן אני עושה דברים מסוימים, שהולך לבתי ספר מסוימים, שנותנים לי דיפלומה מסוימת, ואי אפשר לפתוח בית ספר למשפטים בקלות. יש רגולציות מסוימות, ויש מגבלה על כמה עורכי דין, בכל מדינה אפשר לייצר, כי העורכי דין שומרים על זה. זאת אומרת, אלה שיש להם שכבר קיבלו את הדיפלומה, יש להם אינטרס, שייכנסו אנשים חדשים רק בכמות מסוימת, בשביל שלא יהיה תחרות יותר מדי. למה עורך דין עולה כל כך הרבה כסף? כי אין הרבה. אם היו הרבה, אם היה קל להשיג עורך דין, המחירים היו יורדים. אותו הדבר עם רופאים, אותו הדבר עם כל דבר שצריך דיפלומה מאושרת על ידי הממשלה, ושאפשר להגביל את הייצור של הדיפלומות האלה, יש מגבלה של האנשים. אז כן, הממשלה מייצרת כל מיני מונופולים כאלה בכל העולם, בכל הכלכלה. והקטע הוא שבשוק חופשי, שוק חופשי אמיתי, אין מונופולים. זאת אומרת, תמיד יש תחרות. תמיד מישהו יכול לגייס את ההון,
ולבוא להתחרות עמך, אין שום מחסומים. גם אם מישהו שולט בשוק, נגיד שאפל הייתה מוכרת 90% מהסלולרים בעולם. יש הרבה דוגמאות של זה. בארצות הברית ב-1872, לסטנדרט אויל של רוקפלר, היה 93% מהרפיינינג של, רפיינינג זה... כן, זיקוק. זיקוק של נפט בארצות הברית. 93%. מונופול. אבל מה מלמדים אותנו בכלכלה, מה המונופולים עושים? מעלים מחירים, והאיכות יורדת, כי אין להם תחרות, מה אכפת להם? כמה שיותר לדחוף את זה, כמה שיותר מחירים יותר גבוהים, יותר רווח. מסתבר אבל שכל שנה רוקפלר הוריד מחירים, והעלה את האיכות. למה? כי הוא ידע שאם הוא יעלה מחירים, התחרות תופיע. זאת אומרת, ה-93% הזה, זה לא היה מקובע באיזושהי רמה מטאפיזית, ולא היה שום הגנה על זה, ולא היו מחסומים לתחרות. זו הייתה תקופה בארצות הברית שהיה יחסית חופש כלכלי, היה ממש אפשר להתחרות, היה אפשר לפתוח חברה ככה, לא היה צריך מסמכים ממשלתיים ורגולציות אינביירמנטליסטיים, שום דבר. רצית להתחרות ברוקפלר, פתחת מפעל. אז הוא ידע שהתחרות תמיד שם, זאת אומרת, יש תחרות פוטנציאלית שגורמת למה שנראה כמו מונופוליסט, לא להתנהג כמו מונופוליסט. ובאמת, כשפירקו בגלל אנטי-טראסט, בסופו של דבר פירקו את סטנדרט אויל, בשנות ה-10 של המאה ה-19, של המאה ה-20, אז כשפירקו היה לו רק 25%. זאת אומרת, הוא הלך מ-93 ל-25%, בלי שום התערבות ממשלתית, בלי אנטי-טראסט, רק בגלל למרות שהוריד מחירים, למרות שהעלה את האיכות, עדיין הייתה תחרות, ואחד המתחרים הכי חשובים של רוקפלר, בעצם, כי ב-1873, למה השתמשו בנפט? השתמשו לזה לתאורה, והמתחרה הכי חשוב של רוקפלר בעצם היה אדיסון. חשמל. ואיזה רגולטור, איזה פקיד ממשלה היה יודע, או איזה שופט בבית משפט שרוצה לפרק את החברה, הוא אומר, לא, זה לא מונופול, כי יש מתחרה, אדיסון, שמפתח את החשמל עכשיו, ובעצם החשמל הזה, אף אחד לא היה, אי אפשר לחזות את זה בכלל, אף אחד לא מדמיין את זה, וזה מה שקורה עוד שוב ושוב, כל פעם שיש איזה כאילו מונופול, המונופול הזה לא מחזיק מעמד, המחירים יורדים, מייקרוסופט בשנות ה-90, זה הזוי. לקחו אותה לבית משפט על זה שהוא מונופול, למה? כי הוא נתן ללקוחות שלו, לאלה שקנו את התוכנה שלו, מוצר בחינם. דפדפן. כן. את האקספלור. את אינטרנט אקספלור. עכשיו, כמה מכם משתמשים באינטרנט אקספלור היום? מעט מאוד. כן? כי יש המון תחרות. למרות שזה בחינם. אז... רגע, נתנו, בוא נגיד את זה שוב. נתנו. הם נתנו בחינם. כן, יחד עם ווינדוס, יחד עם דוס. ווינדוס נראה לי. ווינדוס, זה כבר היה ווינדוס ב-90. ווינדוס 95. כן, זה היה עם ווינדוס 95, נתנו להם את הדפדפן בחינם. ועל זה כמעט פירקו את מייקרוסופט. היה להם 10 שנים עם פקיד ממשלתי שישב ליד המשרד של ה-CEO, היה צריך לחתום על כל הסכם שמייקרוסופט עשו. הם הלכו מהחברה הכי גדולה מבחינת מרקט קאפ, מבחינת השוק בעולם, ירדו בצורה משמעותית במשך השנים האלה, בגלל הרגולציות. היום הם עלו חזרה, אבל זה בזכות הגאוניות שלהם, אבל הם ירדו בצורה משמעותית, הכל בגלל שהם נתנו מוצר בחינם. עכשיו גוגל בצרות, כן? גוגל עכשיו בבית המשפט, פסקו נגדם שיש להם מונופול, וכמה אתם משלמים על גוגל? פעם אחרונה אני לא שילמתי כלום. לא, אני משלם המון לגוגל. נגיד אני, כי יש לי הרבה מוצרי פרימיום של גוגל. את הדרייב אני רוצה לא 10 ג'יגה, אני רוצה 2 טראבייט. אז אני משלם. אני משתמש בעריכת וידאו. כן. אבל הרוב, כמעט כל הכסף של גוגל בא מ-advertising, שאנחנו לא משלמים בכלל על זה, אבל לא, טוענים שיש להם מונופול. ודרך אגב, זה שאתה קונה Cloud Services, על זה אין להם מונופול, כן? כי לי יש את iCloud, ויש את אמזון, AWS, ויש המון מוצרים מתחרים דווקא עם זה. מה לגוגל יש מונופול? על search. כולנו משתמשים בגוגל search. אבל קודם כל זה חינם, ושנית,
מה המתחרה היום של גוגל סרצ'? עוד מעט גוגל סרצ' יהיה 0 AI. בשוק. AI מחליף את גוגל סרצ' לגמרי. זאת אומרת, תמיד בשוק חופשי יש תחרות. ושוב, זה הכל מבוסס על זה, שאינדיבידואלים הולכים לשוק ומייצרים עוד, כי כיף להם לייצר עוד, וכי הם רוצים עוד כסף, הם רוצים עוד יכולת ייצור, הם רוצים להגיע למאדים, כל אחד יש לו את הסיבה שלו, אבל בגלל הסיבות האלה אנחנו מייצרים ומייצרים, ואין גבול לייצור, ואין גבול למה שבני אדם רוצים, זאת אומרת, הערכים שלנו, הערכים החומריים שלנו, אין להם גבול. והערכים הלא חומריים שלנו אין להם גבול. אנחנו רוצים יותר ויותר. וזה בעצם מה שמניע את הכלכלה קדימה, מניע את הייצור קדימה, מניע את הסחר קדימה. וזה מה שמראה את האבסורד של תפיסת העולם המרקנטליסטית, תפיסת העולם של טראמפ, שהיא בעצם בנויה על זירו סם, בעצם בנויה על מרוויחים מפסידים, ובשוק חופשי כולם מרוויחים. כל מי שמוכן לייצר, אני לא אומר שכולם, יש אנשים שלא מוכנים לייצר, ואם אתה לא מוכן לעבוד, לא מוכן לייצר, אתה תפסיד, אבל מי שמוכן לייצר ולסחור, מרוויח בשוק חופשי. עכשיו, תומאס סול כתב על הדוגמה הזאת, תומאס סול, הבחורצ'יק הזה, אתה מכיר את הבובה? ודאי. את הבובה אני לא מכיר, אני מכיר תומאס. לא, ברור שאתה מכיר. תומאס סול כתב על זה בספר שלו, יסודות הכלכלה, Basic Economics, הוא כתב ממש על Windows ועל Explorer ועל מה שקרה שם, והוא אומר, הכל תלוי בהגדרת המוצר. אם אתה מגדיר את המוצר באופן מאוד מאוד צר, כמו שהם עשו, למייקרוסופט יש מונופול במערכות הפעלה למחשבים PC מבוססי שבבים של אינטל. עכשיו, היו מחשבים שהם על רשת, ששם זה בכלל לא היה להם מונופול, אבל לא, נגדיר את זה. ואפל היה אפל שזה היה. על מחשבים ניידים 15.3 אינץ' של לנובו, שנמכרו בחודש הראשון. כן. תגיד, אתם נורמלים, ועל זה הם שילמו עכשיו פיצוי גם של $1 מיליארד. כן. אני חושב. זה היה המון כסף, ושוב, ויותר חשוב מהכסף, היה להם פקיד ממשלתי, בתוך מייקרוסופט, ישב ליד ה-CEO, והיה צריך לאשר כל דבר. תאר לעצמך איזה בירוקרטיה עכשיו אתה יוצר בתוך מייקרוסופט, שמייתה את הפיתוח של מוצרים חדשים, מייתה את התחרות, כל העניין של מייקרוסופט לא בעצם פיגרו בצורה משמעותית, ועדיין פוגעים בצורה משמעותית. על מובייל, זה סביר שהסיבה לזה, היא לא זה שבמייקרוסופט לא ישבו אנשים חכמים שידעו את זה, אלא זה שהכל עבד לאט במייקרוסופט, כי הם עבדו כמו בירוקרטיה ממשלתית במשך 10 שנים. הם לא עבדו כמו בירוקרטיה ממשלתית, הייתה להם בירוקרטיה ממשלתית בתוך המשרד, כן. כי הרי אותו אחד, שוב, אני גם באמת חושב על בירוקרט מהנקודת מבט שלו, כן. הוא לא היה רק חותמת גומי. לא. אף אדם לא אוהב לקום ולהגיד, תח, רק הוא יש לו הערות, הוא אומר, רגע, בדקתם את ההשפעה של זה, ואז רק הוא שואל, בדקתם, גם אם אין לו רעיונות, הוא יוצר רעיונות בשביל להרגיש משמעותי. כן, ואנחנו, לכן הפודקאסט גם נקרא על המשמעות, כי אנשים בסוף מחפשים את זה, עדיף שיחפשו את זה ולהועיל לאחרים, מאשר בשביל לחשוב למה אני קם בבוקר, ואיך אני מעכב את החתימות על חוזים של מייקרוסופט. כן, אבל, טוב, פה נחלוק, אבל הרבה מהמשמעות באה מזה שאתה מחפש להעיל לעצמך, אבל אתה צריך לחשוב על איך אתה מעיל לעצמך, ואתה לא מעיל לעצמך מזה שאתה מרגיש חשוב, אתה מעיל מעצמך מזה בהקשר הזה, מזה שאתה מייצר, מזה שאתה יוצר משהו חדש. אז אני לא חושב הרבה מהיצרנים הגדולים, הסטיב ג'ובס של העולם, קמים בבוקר, איך אני יועיל לאחרים? הם חושבים, איך אני מייצר משהו בעל ערך משמעותי, שאני אוהב, ואם אני אוהב את זה, סביר שגם אנשים אחרים יאהבו את זה. אז הכיף של לאתגר את עצמך, ולייצר משהו יפה, ולעשות עבודה משמעותית, זה מה שמקים אנשים יצרניים בבוקר ונותן להם משמעות. לא, אני אומר, אבל אם מישהו, נגיד אתה, אם היו אומרים לך בוא תעבוד במייקרוסופט בתור הפקיד הזה שחותם, אני יודע שלא היית עושה את זה, אבל הייתי שם כדור בראש, כן, להשגע אותי. אבל נניח ש... אבל הם מחפשים... היית מתעורר בוקר אחד בלי ההשכלה האובייקטיביסטית שלך, היית מחפש מה לעשות. פקיד ממשלתי, מה הוא יכול לעשות? הוא לא יכול לקדם דברים, כי אז הוא חותמת גומי.
הוא יכול רק לעכב. רק לעצור ולעכב דברים וליצור מכשולות. טוב, בנימה אופטימית זו הייתה שיחה על כלכלה, בשיחה הבאה שלנו אנחנו נדבר קצת על ענייני ביטחון. תודה רבה ירון ברוק. בבקשה.